אלוהינו עלינו מעשה ידינו כהן עלינו מעשה ידינו כהנהו ונועם אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כהן עלינו מעשה ידינו כהנהו ואשים דברים בפיך וצל ידי כסיתיך לנטוע שמיים ולסוד ארץ ולאמור לציון עמי אתה מי שברך לאבותינו הקדושים והטובים אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרן, יוסף, דוד ושלמה, ויברך את חיילי צבא ההגנה לישראל, באוויר, בים וביבשה, בטנקים, חיל גולני במיוחד, שאני גולנצ'יק לשעבר, לפני 32-33 שנה, בשנת 82 התגייסתי לגולני, ואני מאוד מאוד קשור לעץ הזית, לאדמה שלנו, אדמת ארץ ישראל. שרוצים לקחת לנו אותה בכוח, בשקרים, בשנאה, הם טוענים שהאדמה שלה היא הצחוק הכי גדול שיכול להיות. אז אולי איפה האדמה שלנו? אולי בים? אוקיי, חיילי צבא ההגנה לישראל, אומץ לב, זה אחרי שהנחת תפילין. הנחת תפילין, קשרת את היד, תפילין מול הלב, הלב נהיה אמיץ. לב אמיץ. מוח זה ארבעה מוחות, קטע חוכמה בינה דעת. צריך כנגד ארבע פרשיות. אתה מניח תפילין בבוקר, עטפת בתלית, שם השם נקרא עליך, וכל גוי הארצות יראו ממך. חייל שיוצא למלחמה, אם יש לו עבירה ויש לו חטא, בוודאי ובוודאי שהוא מפחד. ואז שהוא מפחד, את אשר יגורתי, בא לי. אדם שיוצא לקרב ומפחד, הוא יפסיד, כי הוא מפחד. צריך לבוא בנחישות, ולדעת, אין עוד מלבדו. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אלחם לכם, ואתם תחרישון, שב תניח תפילין רבע שעה, תגיד ברכות השחר, תגיד אנא בכוח גדולת ימיניך תתיר צרורה, תעשה הגנות, וגם אל תלך עם קסדה ולא שכפ"ץ, שים את התפילין על הראש, תלית, קח את המג ותירה, וכולם יפלו לפניכם כיתושים, כנמלים, כחיידקים, ניגפים יהיו לפניכם בעזרת השם. אז בעזרת השם, שבת קודש, לשמור כמה שיותר בהצלחת חיילים ולקרב את המשיח כמה שיותר. עכשיו זה הסוף, עכשיו זה הגאולה צריכה בפתח, בפתח הגאולה ממש. שימו לב, בכל העולם הורגים אחד את השני אבל אף אחד לא מדבר, חושפים לנו ילדים אף אחד לא קם עליהם, הורגים לנו ילדים אף אחד לא קם עלינו, זוממים להרוג אותנו 24 שעות, מערות בונים במיליארדי דולרים בשביל להקים עלינו, איך אומרים, בכל יום בכל יום בכל יום קמים עלינו לחלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. אפילו פרעו רצה להרוג ולהשמיד בכורות. פרעו, 210 שנה היינו עבדים. בא הקדוש ברוך הוא עם משה רבנו, המנהיג האמיתי של בני ישראל, ראיה מימנה, בוצינה חדישה. משה רבנו גאל 10 מכות, בשביל שנראה שהשם, מה וכי אלף טילים, אומרים, קוראים להם קסאמים. מי שקורא לזה קסאם הוא שקרן, זה לא קסאם, זה טיל. זה לא RPG, זה טיל. טיל כזה פוגע במקום אחר, בחוץ על הארץ, הורג, מחריב בניין שלם. הורג 100-200 נפשות בטיל אחד, אם לא יותר. כאן יש ניסים. לכן אנחנו ביום חמישי, בעזרת השם ובישועתו, מסיבת תודיה, מודים לקדוש ברוך הוא. אני עושה הופעה שכל כולה תודה לקדוש ברוך הוא, שאני עומד ומדבר בכלל. שיש לי זכות להזכיר את הקדוש ברוך הוא, להגיד את הקדוש ברוך הוא. אנחנו ימניים, אני ימני, אני לוי, אני טורקי קורדי, סורי לבנוני, אני ישראלי לכל דבר, לא מזרחי ולא בטיח, ישראלי, גולנצ'י קרובי שבע, לא חם, ואני עוד אכנס לשטח לשיר לכם החיילים בשטח, אם ירצה השם בלי נדר, אבוא אליכם החיילי גולני, עד לשטח אני אעשה לכם שמח, ככה, בלי שכפ"ץ, בלי קסדה, לא מפחד משום דבר, השם שומר אותי כמלאכה וצווה לך, ישמורך בכל דרכך, אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. לא תפחדו כלל. מי שהולך למלחמה בלי להניח תפילין, יפחד. יפחד. כי אם הוא נקרא פושע ישראל, איך ישמור על ישראל? פושע יכול לשמור עליי? פושע לא יכול לשמור, אני שומר עליו. שאני מניח תפילין ושומר שבת, אני שומר עליך החייל. לא אתה שומר עליי. אבל כשאתה תניח תפילין ותשמור שבת, ותכניס לפה אוכל כשר ותברך, אתה שומר עליי. לא ינום ולא ישן שומר ישראל. אדוני שומריך, אדוני צילך על יד ימיניך. יומם השמש לא יקקה, והריח בלילה. אדוני שמורך מכל רע,
שמור את נפשך, ותנו לשמור צאתך ובואך, מעתה ועד עולם. ברכה והצלחה! אמן.